אנחנו עם אחד, ואי אפשר לקחת את זה מאיתנו. ואם אנחנו עם אחד, אז כן, יש מקום לאלה, ויש מקום לאלה. אבל הכי חשוב, שאלה ואלה ייתנו, ילכו לאמצע. ויתנו, אתה רוצה להתפלל, אתה רוצה להיות יותר אורתודוקסי ממני, יותר דתי ממני, תהיה. מה זה קשור בכלל? אבל אני איתך ואתה איתי. זה מאוד חשוב העניין הזה. הקשר הזה הוא קשר שאי אפשר לנתק אותו. זה שאני חילוני, זה בסדר, יש הרבה אנשים חילונים. אני חושב שאני מייצג משהו שהוא מעבר להיות רק חילוני. אני גם בן למשפחה שכולה. אני גם סגן אלוף במילואים. אנחנו אנשים, ואני מדבר את זה עכשיו, אנחנו, כאילו ברמה של המשפחה המצומצמת שלי, אנחנו אנשים שמדינת ישראל בשבילנו זה להיות או לחדול. זה משהו שנמצא ממש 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 ביום יום שלנו, בעשייה שלנו, בחשיבה שלנו. העם היהודי יקר לי מאוד, ומה שקורה פה, זה קורה אותי. זאת אומרת, השנאה הזאת שאין לה מקום, היא סתם. אני יכול להגיד לך שבסוף הספר, או באחד מחלקים, לקראת הסיום, אני מביא דברים שאומר שבח וייס על, על, על הוויכוח הזה, על הצורת דיבור הזאת, על הסגנון שאנשים מדברים אחד לשני. זה באמת עובר כל גבול. מדברים, זה פשוט אנטישמיות, וזה לא צריך להיות. מה בער לך בכתיבת הספר לבוא ולהטריע מפני אותה שנאת חרדים? אם החרדי היה כותב את זה, הייתי מבין. מה בוער לחילוני לכתוב על שנאת חרדים? אנחנו, כל אחד מאיתנו שהוא דן בנושא כלשהו, צריך לשאול את עצמו איך הגעתי לעניין הזה. ואני הגעתי לזה די בקלות. בסופו של דבר כולנו יהודים. ולכל אחד מאיתנו יש שורשים כאלה ואחרים שמביאים אותו ליהדות העמוקה שבו. ההורים שלי הם מאירופה, ההורים שלהם היו אנשים חרדים, דתיים מאוד, כפי שרוב האוכלוסייה באירופה הייתה בזמנו, והם הגיעו פה לארץ, הקימו אותה, הנסיבות הובילו אותם לזה שהם נהפכו להיות אנשים חילוניים, הולידו ילדים שהם חילוניים, אני חילוני, אחי זכרו לברכה. זאת אומרת, זה לא שראית את ההורים חוזרים בשאלה, זה נולדת לבית חילוני. נולדתי לבית חילוני, אבל אני יודע מאיפה באתי, ואני יודע לאן אני שייך, אני יודע מי אני. תופעה שנמצאת בארץ כבר הרבה מאוד שנים, למעשה משנת 77, שרק הולכת, מ-1977, שרק הולכת ומתחזקת עם הזמן, וככל שהדברים, האירועים הפוליטיים שמתרגשים עלינו, הולכים ונעשים חזקים יותר, יש תופעה מקבילה שצומחת ממש במקביל לעניין הזה, שהיא שנאת חרדים ושנאת דתיים בכלל. ובחוגים שאתה מסתובב ומכיר, אתה לפעמים מזהה שנאת חרדים, כן. שלא לשמה מה שנקרא. תשמע, אני מתחיל את הספר בזה שאני הייתי אז בצבא, ואני נוסע מרמת גן למקום אחר ברמת גן, הייתי צריך להגיע לבית הצנחן, והצטרפה עליי, מי שהצטרפה עליי, ואני הייתי בשוק מהנסיעה הזאת. זאת אומרת, זה ממש הייתה נסיעה מטלטלת, אני חזרתי אחרי זה הביתה, ושאלתי את עצמי, אני הייתי בנסיעה אמיתית, או מה זה היה צריך להיות הדבר? כן, רק תספר, לא חשבתי בכלל, איפה היא לא רצתה להיכנס. אני כן. לא חשבתי בכלל על האירוע בבית הצנחן, שהאירוע החשוב, אלא חשבתי על הנסיעה לשם. אני נסע איתי, ובדרך אמרתי, אנחנו הייתי עם רכב צבאי, ואנחנו נעבור בבני ברק, כאילו לא הייתה אפשרות אחרת לעשות את הנסיעה. הדרך עוברת בבני ברק. ועברנו דרך בבני ברק, והיא כל הזמן. ראינו קבוצה של אנשים עוברים מעבר חצייה, זה האישה הדתייה עם הילדים, וזה, תראה כמה ילדים יש להם, תראה איך הם מתרבים. הגענו לאיזה בניין יפה, אני אומר לה, תשמעי, זה כנראה ישיבה, כן, כל אלה שנהרגים באוהלה של תורה, מול אלה. איזה שנה זאת, שוב? זה היה בשנת 98, משהו כזה. זה היה קטסטרופה בעיניי. זה היה פשוט. זה זעזע אותך. זה זעזע אותי מאוד. זה היה ממש לא לעניין. כי זה הרגיש לך כמו שיח שמזכיר את, כן? את אירופה. סיפורים של אבא שלי על השואה, על מה שהיה שם. כאילו, איך דיברו עליהם? איך הוא הרגיש שמדברים עליו? תגיד, אתה דקרת את התאריך 77. כן. המהפך של בגין, או שזה סתם במקרה? לא, זה המהפך של בגין, כי באותו יום, מעבר לעובדה שהיה מהפך בשלטון,
בעצם זה היה פעם ראשונה שבעצם הגורמים הדתיים במדינת ישראל, לא בהכרח החרדים, אבל גורמים דתיים במדינת ישראל, בעצם אמרו, אנחנו כאן. אבל אבי, מרגיש לי, ואולי אני טועה, שאנחנו קצת עושים לעצמנו חיים קלים, כי זה לא רק שנאת חרדים, זאת שנאת יהדות, ואני אגיד לך את מה שאני מרגיש מתחושותיי. לזוג חברים שלי שגרים בתל אביב, לא חרדים, האישה בסך הכל עם כיסוי ראש, והלכה במרכז תל אביב עם עגלה, מישהי אמרה לה, תפסיקו לעשות את הילדים שלכם, היא כולה ראתה אישה דתייה הלאומית עם כיסוי ראש, לא נחילים של חרדים, והיא לא חרדית בעצמה. זאת אומרת, אולי יש פה בכלל איזו התנתקות מסוימת לכל מה שהיהדות מסמלת? אני חושב שיש בחלק, שוב, אנחנו צריכים להיזהר מאוד שאנחנו אומרים את זה, כי אני לא חושב שזה מאפיין את רוב התושבים החילונים במדינת ישראל. אני חושב שיש חלק מהציבור היהודי במדינת ישראל החילוני, באמת מפגין עוינות שכזאת כלפי כל מה שהוא יהודי. בסופו של דבר, אנשים מנסים, אני חושב, לברוח מעצמם בצורה כזאת, הם מספרים לעצמם סיפור שהיהדות, הם מחברים את זה, הם עושים מכל מה שקשור ליהדות, מין מסה אחת גדולה, זאת אומרת, חרדים, כיפות סרוגות, מסורתיים, כולם זה מוב אחד גדול, והם לא אוהבים אותם. הם מפחדים מהם. אתה יודע, אם היינו עושים את השיחה הזאת לפני השבעה באוקטובר, הייתי אומר, יאללה, אי אפשר להתעלם מהעוצמות שיצאו מחבר'ה דתיים בשבעה באוקטובר. הרוגים שיש לנו, חופשי כיפות סרוגות, תלמידי ישיבות, שחרפו נפשם, שקפצו על רימון, שהסתערו, זה לא יהודי גלותי, זה בדיוק היהודי העוצמתי, החזק. אז איך זה מסתדר עם אותה שנאה של כל מה שנראה לי יהודי? א', אני חושב שאחרי השביעי לאוקטובר, הרבה דברים השתנו. אני חושב, אני מקווה. כולנו. אבל אני לא בטוח שזה יקרה, משום שיש פה הרבה מאוד אינטרסים בתוך הסיפור הזה. זה לא רק חרדים, וזה לא רק דתיים, וזה לא רק הסיפור הזה. יש פה דברים שהם מעבר לזה. ואני רוצה לקחת אותך לאיזשהו חלק אחר שאני מדבר עליו, ושהוא מה שאסור להגיד אותו, אבל הוא נמצא כל הזמן ברקע, מה שנקרא חילופי אליטות. מדינת ישראל הוקמה על ידי אנשים מסוימים, אנשים טובים ואנשים חרוצים ואנשים גיבורים, אני אומר את זה ברצינות. ואנשים האלה הקימו את מדינת ישראל. אבל הם היו גם הרוב המסיבי פה. אבל עברו שנים והאוכלוסיות השתנו והדברים, החשיבה של האנשים השתנו. הם גם אז היו רוב, עכשיו הם... אמרתי, האוכלוסיות השתנו, הרוב השתנה. כן. היום האוכלוסייה החילונית במדינת ישראל, בסדר גודל של 42-45% מהאוכלוסייה, מגדירה את עצמה כחילונית. בתוך החילוניות האלה יש גם את אבי ויצנר, יש גם אנשים אחרים, אבל 42% בגדול מגדירים את עצמם כחילונים. כל היתר, היהודים, הם או מסורתיים, או דתיים כיפות סרוגות וכולי, או חרדים. הדבר הזה... וזה רק ילך ויגדל. זה רק ילך ויגדל. הדבר הזה משנה סדרי עולם. הדברים משתנים. בישראל, אני מאוד מקווה שאנחנו נמצא את הדרך לעשות את זה בצורה יותר רגיונית. אנשים היום בחברה, השרידים או האליטה שעדיין מחזיקה במושכות, פשוט נלחמת על מקומה, וחלק מהדברים יוצאים, באים לידי ביטוי בשנאה אדירה כלפי אחרים. צריכים לשאול, השאלה המרכזית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, קודם כל אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, אנחנו עם אחד. אנחנו עם אחד. זה שאני פחות שומר מצוות, ואתה יותר שומר מצוות, לא הופך אותנו לא לעם אחד. אמת. אנחנו צריכים להבין ולהטמיע את זה בתוך עצמנו, אנחנו עם אחד. אבל הביטוי עם, אבי נעלם. רגע. הביטוי עם נעלם. אנחנו עם אחד, וזה לא יעזור לאנשים מה שהם אומרים, שבשביעי לחודש נכנסו אותם נוחבות, כן. הם לא עשו מבחן יהדות למישהו. אמת. הם לא בדקו, אתה ככה, אתה ככה. אנשים הרגו את כולם. ולא ידענו את זה כשהיה רצח מי ומה. אבל לא ידענו. וכשהחבר'ה בשטחים, הכיפות סרוגות, היו גם אחרים כמובן, אבל הכיפות רצו והלכו. הם לא בדקו להגן על היישוב הזה ולא על הקיבוץ. הם רצו להגן על כולם. אנחנו עם אחד, אי אפשר לקחת את זה מאיתנו.
ואם אנחנו עם אחד, אז כן, יש מקום לאלה ויש מקום לאלה. אבל הכי חשוב, שאלה ואלה ייתנו, ילכו לאמצע. ויתנו, אתה רוצה להתפלל, אתה רוצה להיות יותר אורתודוקסי ממני, יותר דתי ממני, תהיה. מה זה קשור בכלל? אבל אני איתך ואתה איתי. זה מאוד חשוב העניין הזה. הקשר הזה הוא קשר שאי אפשר לנתק אותו. אני לא יודע מה עוד צריך לקרוא. כן. השביעי לחודש היה לא קריאת השכמה, היה ממש צלצול בראש. כן. חבר'ה, קחו את עצמכם בידיים.